אנחנו עוברים עכשיו שלום ולילה טוב לשר אורי אריאל, יושב ראש האיחוד הלאומי, שלום לך. ערב טוב, אמיר. השר אריאל, שתף אותנו בתובנה הפוליטית שלך לילה, בחירות הן כבר עובדה מוגמרת? לא, עדיין לא, אם כי אנחנו כנראה קצת במדרון חלקלק בעניין הזה. אני מקווה שעדיין אפשר לעצור ואפשר לעשות את הבחירות בעוד שנה או יותר. כל הצדדים צריכים להרגיע וראש הממשלה צריך להחליט שהוא עושה מאמץ מיוחד בעניין הזה. נכנס לעובי הקורה ורוצה באמת לדחות את הבחירות. שלולי כן, כנראה שזה יגיע לכך שהבחירות תהיינה בשנת 2018. אמר הבוקר השר בנט שנתניהו רוצה להוביל אותנו לבחירות אישיות, כאילו זה צעצוע ונצטרך לעשות חושבים. אלה דבריו. מה זה אומר חושבים? הימין צריך או יכול להעמיד אלטרנטיבה נוספת לנתניהו? תראה, הליכוד היא המפלגה הגדולה והיא תבחר מתוכה את המנהיג שלה, ככל הנראה כרגע זה נתניהו, ראש הממשלה. ומה שעוד אפשר לדון, אם אכן הולכים לבחירות, מתי הם תהיינה, באיזה תאריך? יש פה הבדלים מסוימים, לא קריטיים, לא קרדינליים, אבל יש עדיין מה לדון. ורצוי לעשות זה מתוך שיתוף ולא בהנחתות, שאם לא כן, זה באמת יכול ליצור עוד משבר ועוד משבר, וזה מיותר לגמרי. השר אריאל, בתוך המסגרת הזאת של הבית היהודי, יש כמובן את האיחוד הלאומי שאתה עומד בראשו, חילוקי הדעות גלויים, הנה בשבוע שעבר הצגתם את המצע שלכם בנושא דת ומדינה, שמענו כאן את הביקורת של הרב יהושע שפירא נגד בנט, אנחנו צפויים לראות פיצול בבחירות הקרובות, האיחוד הלאומי התמודד באופן עצמאי? מבחינתנו יש עדיפות ללכת יחדיו, כמו עכשיו, שתי מפלגות, האיחוד הלאומי, הבית היהודי, ואנחנו עובדים על זה ועושים מאמץ גדול. כמובן צריך גם את הצד השני. כמובן צריך מפלגה שרוצה שיהיה לה מצע בענייני דת ומדינה, שהיא תייצג את התחום הזה שיש קהל גדול מאוד שמבקש ורוצה שיהיה לו ייצוג בכנסת, ואני מקווה מאוד שנגיע להבנות בינינו, ויש לזה גם ערך בפני עצמו לאחדות וגם ערך אלקטורלי. ואם נתעכב לרגע על הנקודה הזו של דת ומדינה, אתה רואה פערים מול הבית היהודי של בנט? יש פערים מסוימים, ראינו את זה במתווה הכותל, ראינו את זה בעוד דברים, אבל אני חושב שאפשר לגשר. העובדה שהייתה ועדה בהרכב של אורית סטרוק, של השרה שקד ושל השר אורי אורבך, זיכרונו לברכה, כן, משני הצדים, והם הגיעו להסכמה למתווה של מצע לדת ומדינה, מלמד שהדברים האלה אפשריים, ואפשר לאמץ את מה שהם כתבו ואמרו. כן, אפרופו הסוגיה הזו של דת ומדינה, הנה אנחנו רואים בשבוע שעבר הונחה על שולחן הכנסת הצעת חוק הכרה בתא משפחתי של יותר משני אומרים, מרב מיכאלי בזמנו. אומרים יש תמורות חברתיות, צריך להכיר במצב כזה. מה דעתך על הצעת החוק הזאת? טוב, אני, אין לי מילים פשוט למציעים, ואינני רוצה לקרות בשמותיהם, ראיתי את ההצעה. אפשר להציע הצעות רבות, ההצעה הזאת היא, אין לה שום סיכוי בעולם לעבור במדינה יהודית דמוקרטית כמו ישראל. היא לא תעבור, היא נועדה בעיניי ליצור מדנים, ליצור מריבות מיותרות, חבל. אני מציע לעצמי ולכולנו להרגיע. המערכת חמה מדי, לוהטת מדי, ואין צורך לזרוק לתוכה עוד בקבוקי בנזין. כן. שר אורי אריאל, יושב ראש האיחוד הלאומי, אנחנו מודים לך מאוד על השיחה הזאת. תודה רבה לך. לילה טוב. שלום, ערב טוב.